חודש בריאות הנפש מצוין בנובמבר בשלל אירועים שמטרתם העלאת מודעות לזכויותיהם ולשילובם של פגועי נפש בחברה. אחד הנושאים שמעסיקים את פגועי הנפש ובני משפחתם הוא הנשיאה באחריות ביחס להחלטות שמקבל פגוע הנפש בחייו. לא פעם מתקיים הליך משפטי שבו מעניק בית המשפט לאדם, אפוטרופוס, סמכות לקבל החלטות בשם פגוע הנפש ולנהל את ענייניו. החודש קיימה עמותת אנוש משפט מבוים, פוטרופוסות על אדם עם מוגבלות בעד או נגד, במטרה להציף את שלל הדילמות שבתהליך. הנעל ראובן סובל מהפרעה פסיכוטית כרונית, המתבטאת בהזיות שמיעה ומחשבות שווא, וכן ליקוי קוגנטיבי נרכש משני למחלתו. ליקויים אלה מביאים לבזבוז כספי קצבתו באופן לא מחושב. תוך זמן קצר, ללא כל שיקול דעת, לרכישת מוצרים מיותרים ומתנות לאנשים ואף להסתבכויות כלכליות בעשרות אלפי שקלים, כל שאנו מבקשים שיהיה מבוגר אחראי שינהל את חייו. וזאת למה? א', מכיוון שבהגיענו לגיל 18 ראובן למעשה רשאי לעשות מה שהוא רוצה והיכולות שלנו כהורים להגבילו מצומצמות עד כי לא קיימות. מינוי אפוטרופוס מגביל באופן מוחלט את זכויותיו ואת חובותיו של ראובן, פוגע אנושות בעצמאותו, בכבודו. אפוטרופוס זה סטיגמה, זה תווית. האם נכון וצודק לפגוע בזכותו של ראובן לכבוד, לעצמאות, כתוצאה מחוסר יכולת לסייע לו בארגון ובשליטה של ענייניו? האין דרך אחרת אשר תאפשר לו אופן לשינוי, לקידום ואולי אפילו לשיקום?